שלום, קוראים לי עזרא, ואני אציג את המחקר שלי שמדבר על תהליכי שיקום לפיזיותרפיה בעזרת משחקים במציאות מדומה, בהנחיית פרופסור עזרי תלוי. אז אני אדבר על המוטיבציה שלי, מאיפה הוא הגיע, זה אבא שלי. ולפני כמה שנים הייתה לנו שריפת שמן בבית, ולצערי אבא שלי נקבע בלעדו בצורה מאוד רצינית. וכשהוא הגיע לשלב של טיפול ולהחזיר את הפעילות המוטורית ליד שלו, זה בעצם הטיפול שהוא קיבל. הוא היה צריך להעביר גולות מקערה לקערה, וזה הכניס אותי למעין מחשבות על איך דבר כזה בכלל יכול לקרות, איך בן אדם יוכל לעשות 5 דקות, 10 דקות, או כמה ימים טובים של פעילות כזאת, על מנת להחזיר את הפעילות המוטורית שלו. וזה הכניס אותי בעצם להבין איך אפשר לנסות ליהנות מתהליך של טיפול, ונכנסתי להסתכל על משחקים. יש הרבה משחקים שעובדים על טיפול, והחלטתי שאני רוצה להתעסק במציאות מדומה. מכיוון שמציאות מדומה מכניסה לאדם לעולם חדש, עם אלמנטים שלא יכולים להיות קיימים במציאות, ומאפשר לנו בעצם לייצר תנועה. ותנועה שיכולה גם להיות לחפוף להרבה תנועות שקיימות היום בפיזיותרפיה הקונבנציונלית. בעזרת המשקפיים האלה. והתחלתי בלהסתכל על משחקים קיימים, משחקים היום שאפשר לראות בחנויות. אפשר לראות את הטווח תנועה בעולם הזה של המשחקים, בין תנועה מאוד דינמית לתנועה מאוד מדויקת כבר במשחקים הקיימים. ודליתי מתוך אותם משחקים את האלמנטים שאני רוצה להשתמש בהם על מנת להפוך את המשחקים שאני הולך לייצר ליותר דריקים, יותר כיפים. ובעצם שיגרמו הנאה, ובאותו מידה גם שיקום. אז בעצם לפני שכל משחק נעשה, כל תהליך שיצור המשחק הוא תהליך איטרטיבי שעובר הרבה שלבים, וכל משחק בעצם נבחן על פני כמה סקלות, ואנחנו נראה את זה כשאני אעבור על המשחקים, אבל הסקלות האלה בעצם עזרו לי לשפר את המשחק לאיטרציה הכי טובה שהוא יכול להיות. אז התחלתי במשחק הראשון שהיה כמובן לאבא שלי, בעצם משחק שמשתמש בחשב מיוחד ומאפשר להשתמש בכפות הידיים. המשחק הוא לא בדיוק משחק, הוא יותר לכיוון החוויה, ובעצם זה היה לתפוס תפוחים בחלל. ופה בעצם הבנתי שהמשחקים שאני רוצה לייצר הם צריכים להיות גם יותר מעניינים, עם מטרות, וגם בעצם להיות יותר מותאמים לבן אדם, למשתמש, למטופל. אז המשחק השני שיצרתי, הוא בעצם משחק של מעין תפיסת פרפרים. הוא כבר היה עם הרבה יותר מטרות, היה לו ספירה של נקודות, והוא היה יותר מעניין, בעצם היה לו איזה תהליך. אבל פה הבנתי שגם פה אני אצטרך למצוא איזשהו אלמנט שיגרום לעוד יותר התאמה אישית, כי פה בעצם היה התאמה אישית שהייתה צריכה להיווצר בכל שלב, בהתאם לטווח תנועה של הבן אדם. אז המשחק השלישי שיצרתי היה משחק של מעין פאזל, של להוציא דיסקית מתוך פאזל תלת ממדי. שבעצם כל הפאזל הזה נבנה על ידי ספרייה של תנועות שמאפשרות לבן אדם, למטפל, ליצור שלבים למטופל בהתאם לתנועות שהוא רוצה שהמטופל יעשה. זה משחק שכבר היה, ניסינו אותו כבר על כמה אנשים, אבל בסופו של דבר החלטנו לא להשתמש בו, מכיוון שהוא היה קצת מורכב מבחינה טכנית, ורצינו משחקים שהם יהיו יותר פשוטים במרכאות ויותר אינטואיטיביים. וזה המשחק הרביעי שיצרנו, נקרא Toy House Boom. בעצם משחק של מעין תפיסת בובות מתוך בית בובות, שהוא מאפשר לנו את הדברים שדיברנו, מאוד ממוסק, הוא מאפשר לנו לייצר שלבים מותאמים אישית, ובעצם לגרום לשחקנים לעשות את התנועות שאנחנו רוצים. אז להכין משחק זה משהו מאוד קשה, ויש הרבה תהליך משלב הקונספט עד לשלב המשחק, שכולל בתוך הרבה גופי ידע, מתיכון וציור, עיצוב, גידול וכן הלאה. במשחק הספציפי הזה אנחנו משתמשים בשדה הקדמי של הגוף, בעצם יש לנו 4 שדות בתוך הבית בובות שמאפשרות לנו לייצר את התנועה לכיוון מסוים בשדה הקדמי של הגוף. אפשר לראות אותו משחק בדיוק, פעם אחת בצורה מאוד אירובית ומהירה, שימוש ביד אחת, לעומת שחקנית אחרת שקיבלה משחק הרבה יותר איטי, מדויק ושימוש בשתי הידיים. בעצם זה הכל נובע מאותו הפרמטרים של משחק. ורצינו לבחון בעצם איזה אלמנטים של משחק יגרמו לשחקנים לשחק יותר, למטופלים לשחק יותר זמן ולהישאר יותר זמן אולי במשחק וגם לבצע את המשחקים בצורה יותר טובה. אז הניסוי שבחרנו לעשות הוא לקחת את המשחק הזה, את Toy House Boom, ולחלק אותו לשניים. קבוצה אחת קיבלה ורסיה של המשחק שבעצם יש לו בחירה של רמה,
איזי, מדיום או הארד, וקבוצה שנייה, בעצם לא ידע, לא ידע שיש פעילה בכלל, והם סיפקו תמיד במדיום. ההוראות של המשחק שהם קיבלו זה בעצם שלהגיע לתוצאה הטובה ביותר, יש להם חמישה משחקונים לספק, ואין אלמנט שסופר להם בעצם במשחקים, והתגמול שלהם הוא 50 שקלים, בלי קשר לביצועים שלהם. כלומר, התגמול שלהם הוא נובע בעצם מההשתתפות ולא מהביצועים. ככה זה נראה. בעצם בדקנו 46 משתתפים סך הכל, מקולקים שווה ושווה יש בין קבוצות, ואספנו המון המון מידע על המשחק עצמו. כלומר, מרמת הגובה של השחקן, עד איזה דמות נתפסה באיזה שלב, כמה יד, כל יד זזה בנפרד, ולקחנו את סידרנו את הנתונים, ובאופן לא אינטואיטיבי דווקא למה שחשבנו, הקבוצה השנייה, שבעצם לא הייתה בתחילת שלב, אנחנו רואים אותה בצבע כחול, עברה בצורה הרבה יותר, הייתה הרבה יותר טובה גם מבחינת הזמנים שהם סיפקו, אנחנו רואים שלאורך הזמן הם השתפרו והשתפרו והשתפרו. וגם כשלקחנו את כל הפרמטרים של המשחקים, שזה גם הזמן, גם התוצאה וגם הקושי, עדיין ראינו שקבוצה 2 בעצם ביצעה הרבה יותר טוב את המשחק. ומה שמעניין שבדקנו זה בעצם את הענות שלהם במשחק, כמה הם מוכנים להישאר במשחק, למרות שהם לא מתוגמלים יותר. אז כמו שאמרתי, היום יש חמישה משחקונים, ובעצם לא אמרתי להם שנגמר הניסוי, ובמשחק השישי רק אמרתי שנגמר הניסוי, אנחנו רואים שמשתי הקבוצות המון אנשים המשיכו למשחק השישי, כלומר הם לא ספרו משחקים, הם נהנו מהתהליך לראייתנו, ובעצם הם המשיכו לשחק מעבר. ובמשחק השישי אמרתי נגמר הניסוי, ואפשר לשחק עוד משחק, אנחנו רואים ש-21 משתי הקבוצות המשיכו אפילו למשחק נוסף, שוב, למרות שהם לא מתוגמלים, הכל מהרצונות האישיים שלהם. ודבר נוסף שהוא לא היה לא אינטואיטיבי, ניסינו לבדוק האם בהגדרה האישית שלהם, האם שחקנים שהם מגדירים את עצמם כגיימרים או כשחקנים, בעצם ישחקו יותר טוב, וגם פה באופן לא אינטואיטיבי, האנשים שהוגדרו לא כשחקנים, ביצעו טוב יותר. ובמחד מחקר עתידי, אנחנו נצא לבדוק את זה אנשים עם מוגבלויות, להתרכז במקורזות בזמן ארוך, ולבחון עוד, עוד אלמנטים של משחק, לראות איך הם משפיעים. תודה רבה.